שלום הסרטון עברו על כלל השרשרת, בואו נראה את התרגיל. hx ו-gx פונקציות רציפות וגזירות בכל הממשים, ש-gx זה 2x בשלישית מינוס 4x בריבוע ועוד 1. בנוסף נתון כי fx שווה h הרכבה על gx, פסיק ש-h' 1 שווה 5, ואני צריך לחשב את הנגזרת של f בנקודה 2. נתון לי כאן 5 תשובות, אנחנו נראה שהתשובה הנכונה היא א', שזה יוצא 40, אבל טוב נו, בואו נתחיל עם זה. קודם כל אני צריך לגזור את f, בשביל לגזור את f אני צריך לגזור בעצם את ההרכבה של h על g אז איך גוזרים הרכבה? אז תראי לכם h על g נגזרת הנה כלל השרשרת עכשיו, זה הנגזרת של h בנקודה gx כפול g' x שזה g' x זה הנגזרת הפנימית מה שנקרא יפה, עכשיו רק דבר אחד אני גם יכול להכניס את gx, כי gx זה 2x בשלישית מינוס 4x בריבה ועוד 1, זאת אומרת h' בנקודה הזאתי. זה עוד מעט נכניס, זה לא משנה אם עכשיו או אחר כך. g' של x רק, שימו לב, אני פשוט יכול לחשב אותו, זה 6x בריבוע מינוס 8x, אז הנה הכנסתי את זה. עכשיו, טוב, אני יכול גם להכניס, אמרתי לכם, את gx להכניס כבר עכשיו, או... לעשות את זה עוד שנייה, וזה מה שאני אעשה, אומרים לי תחשב את הנגזרת של f בנקודה 2. מה זה אומר? זה אומר שאיפה שיש לי עכשיו פה x אני צריך להציב 2, אז בוא נציב 2, פה זה יוצא 24 מינוס 16, אוקיי? עכשיו, 24 מינוס 16 זה כמובן 8, g של 2 זה לקחת את g פה ולהציב פה 2, אז זה יצא 8 כפול 2 16, מינוס 16 ועוד 1 זה יוצא בעצם, g של 2 יוצא 1. אז יוצא לי h' של 1 כפול 8. נראה כאילו נתקענו כי מה זה h' של 1? אין לי את h אבל לשמחתנו, תודה רבה, טינג טינג, יש לנו את h' של 1, הוא שווה 5 ולכן זה 5 כפול 8 שזה 40 וזאת הנגזרת של f בנקודה 2. אז ישר שאתם רואים הרכבה ויש נגזרת, נו זה נגזרת הרכבה, או במילים אחרות, נגזרת כלל השרשרת. בהצלחה רבה לכם. ביי.